מסופר על איזה נער אחד, שאבא שלו היה איזה מנכ"ל חברה ככה עשיר, אז אותו בן היה לו הרבה כסף, מיליונים של כסף. והוא השתעשע עם הכסף, בילה, עשה הנאות, תענוגות העולם הזה, והיו לו 3 חברים מאוד מאוד טובים. ולאותם חברים הוא קנה מטוסים, הוא קנה וילה בקיסריה, קנה להם הכל, גלקסי 8, אייפון 9, כל מה שהדור הזה רוצה, קנה להם. שהם נהנו ביחד. יום אחד, אבא של אותו נער, המנכ"ל חברה, חלה במחלה ארורה ועמד להיפטר מן העולם. אמר לבן שלו, תקשיב, אני רוצה לדבר איתך רגע לפני המוות. הבן בא, בטח אבא, מה אתה צריך? אומר לי, תקשיב. אומר לו, תקשיב. החברים שלך הם לא באמת חברים שלך. הם מנצלים אותך בגלל הכסף, תאמין לי, אני יודע את זה מניסיון, הם מנצלים אותך בגלל הכסף. ברגע שהכסף ייעלם, הם ייעלמו יחד איתו, תקשיב לי. והבן מתרעם על אביו, מה פתאום אבא, אתה לא מכיר אותם. אני איתם כל יום, 24/7. הם חברים ממש טובים. ותוך כדי שהוא מגן על חברים שלו, אבא שלו נפטר מן העולם. באמת הבן הרהר על מה שאביו אמר לו, ואמר, יאללה, בוא נבדוק אותם, אולי אבא שלי צודק. ובאמת, אמר בוא ננסה אותם. הלך לחבר אחד ב2 בלילה, תקתק בדלת, מפחד כולו בלחץ, החבר פותח, אומר לו, כן, מה קרה? הוא עושה לו, תקשיב, המשטרה חושדת בי שרצחתי את אבא שלי, וכולם עכשיו חפשים אותי, אני חייב שתעזור לי, תעיד לטובתי במשפט, תגיד שהיית איתי, ותגיד שאתה יודע שאני לא רצחתי, ותסנגר עליי בבית משפט. החבר אומר לו, תקשיב, אני ואתה חברים, אבל עד פה, עד שזה נוגע למשטרה, אני לא מתקרב. הוא הבין, עכשיו הנער הזה הבין, וואי, באמת אבא שלי צדק, תראה איזה חבר, מעפן, כן? לא עוזר בכלל, באמת מתי שהכסף נעלם, הוא נעלם יחד איתו. אבא שלי צדק, אבל יש לי עוד 2 חברים, בוא נבדוק אותם. הולך לחבר השני ב3 בלילה, תקתק אצלו בפחד ובלחץ, חבר פותח במהירות, מה קורה, מה קרה כאן? הוא אומר לו, תקשיב, ספר לו את אותו סיפור. חושבים שאני רצחתי את אבא שלי, ועכשיו משטרה רודפת אחריי, אני צריך שתעיד לטובתי בבית משפט, אין לי מי שיעזור לי, רק אתה, בבקשה. הוא אומר לו, אין בעיה, אני אעזור לך, אתה חבר שלי, אני אעזור לך, אני סנגר, אני הכל אעשה בשבילך, אבל עד בית משפט. אתה יודע שיש לי עבר פלילי, אני לא יכול להיכנס לבית המשפט, זה כבר יותר מדי מסוכן בשבילי, אבל אני אעזור לך עד בית המשפט. הוא אמר, הנער אמר, שמע, זה גם חבר מעפן, חבר עוד בסדר, אבל מעפן לא עוזר לי בהכל. אמר, בוא ננסה את החבר השלישי, אולי יש לי חבר אחד שהוא טוב. הלך לחבר השלישי ב4 לפנות בוקר, מתקתק אצלו באיומים ובפחד, והחבר פותח מה קרה, מספר לו את אותו סיפור. החבר אומר לו, השלישי אומר לו, תקשיב, לא רק שאני אעזור לך, אלא גם אני אכנס לתוך בית המשפט, ואני אעיד לטובתך שאתה היית איתי, ואני יודע שאתה נקי מכל חטאת ועוון, אני יודע שאתה לא רצחת את אבא שלך, היית איתי, אני אסגר עליך, אני אגיד לך הכל, עד שאתה תצא זכאי בדין. זה מעשה. כמובן שזה לא קרה באמת, זה משל. בחיים יש לאדם 3 שותפים. יש את הכסף, יש את המשפחה, ויש את התורה והמצוות. אדם, רגע לפני שהוא נפטר מן העולם, הוא בא לכסף. הוא אומר לו, כסף בוא איתי, השקעתי בך את רוב עמלי, את רוב הוני, כל היום עבדתי בשבילך. כל החיים שלי סבלתי בשבילך להשיג אותך, תבוא איתי לעולם הבא. הכסף אומר לו, חביבי, אני ואתה היינו בסדר בעולם הזה, אבל למעלה אני לא בא איתך, אני נשאר פה. הוא אומר, מה? טוב, בא למשפחה. משפחה, תבוא איתי, דאגתי לכם, דאגתם לי, היינו רוב חיינו ביחד, כן, צחקנו, נהנינו, אהבנו אחד את השני. בואו איתי עכשיו שאני עולה למעלה, אני רוצה שתהיו איתי ביחד, אני צריך את העזרה שלכם. אין בעיה, אומרים לו, נבוא איתך, נעזור לך, אבל עד הקבר. מהקבר אתה ברשות עצמך, אנחנו מצטערים, אנחנו לא יכולים לעלות למעלה. אבל מתי שאדם בא לתורה ולמצוות, והוא אומר להם ברגע שהוא נפטר מן העולם, תבוא איתי, אני צריך את העזרה שלכם למעלה, אני ניצב בדין לבד, אין אף אחד שיסנגר עליי חוץ מלבדכם. אני מול הקדוש ברוך הוא, אין שקר, אין עוונטות, הכל אמת שם. אני צריך את העזרה שלכם. התורה והמצוות אומרים לו, לא רק שאנחנו נעזור לך, אנחנו גם נבוא איתך לתוך העולם הבא, ולא נשקוט ולא ננוח עד שתצא זכאי בדין.
זה מוסר השכל לחיים של כולנו. אדם צריך לדעת מה העיקר ומה הטפל. כמובן, ליהנות זה בסדר. לא אומר לא ליהנות. צריך להתפרק, אבל לא לקחת את הטפל ולהפוך אותו עיקר. עדכן עצמך בפרוזדור על מנת שתוכל להיכנס לטרקלין. העולם הזה הוא העולם המזויף. העולם מזויף. אנחנו עכשיו נמצאים במבואה. זה העולם הזה. העולם הבא זה הטרקלין, זה הסלון. יש בני אדם שטועים וחושבים שהעולם הזה זה הטרקלין, העולם הזה זה הסלון, העולם הזה זה העיקר. זה לא נכון. וכל אחד יודע את זה. פשוט אנחנו מסונברים ונהיים עיוורים מרוב כל ההנאות של העולם הזה. בגלל זה האדם צריך להקריב, אין מה לעשות, צריך להקריב. אם זה עכשיו חם וללבוש ציצית, כן, פה זה השכר, פה זה העמל. הקדוש ברוך הוא רוצה עמל, הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו אם הצלחת בסוף, לא הצלחת בסוף. עמלת, באמת ניסית ולא הצלחת, על העמל הזה אתה תקבל שכר. עכשיו אתה נמצא בבית ויש שיעור תורה ואין לך כוח. אין כוח. אתה רוצה לשבת בבית לראות סרטים. פה זה הניסיון שלך. פה הקדוש ברוך הוא מנסה אותך. אני רוצה לראות אם אתה כל כך רוצה להיות קרוב אליי. אני רוצה לראות אם אתה תקריב בשבילי שהבאתי אותך לעולם הזה, ודווקא הבאתי אותך לעולם הזה, לדור הזה, שהוא הדור הכי קשה מכל הדורות, שאפילו התנאים הקודמים אומרים, אוי להם לאותו דור ואשריהם של אותו דור. למה אוי להם לאותו דור? איזה ניסיונות הולכות להיות להם. בחורות עוברות לצנוע ברחוב. ים סרטים, ים סדרות. אדם לא יכול להישמר בדור הזה. ואשריהם של אותו דור. הדור, מי שמצליח בדור הזה להתגבר על הניסיונות ועל המכשולות, הוא נחשב יותר, יש לו יותר שכר מהתנאים בתקופה שלהם. כי הדור הזה הוא יותר קשה ויש יותר ניסיונות וכל אחד יודע את זה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מביא אגוזים לילד בלי שיניים. הקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיון לאדם אם הוא יודע שהוא לא יכול לעמוד בו. הוא מביא לך ניסיון כי הוא מאמין בך. הוא מאמין בך והוא יודע שאתה תצליח. ואם הקדוש ברוך הוא מאמין בך, מי יכול נגדך? אז באמת, בעזרת הכוח הזה, יהיו כמה ניסיונות שהקדוש ברוך הוא יזרוק לך, ותדע שהקדוש ברוך הוא בזה הרגע מנסה אותך. אם אתה יודע שהקדוש ברוך הוא מנסה אותך, יהיה לך יותר קל להתגבר. כי ברגע שאתה יודע מה הבעיה, פתרת חצי מהתשובה. אז בעזרת השם שנתחזק ורק נעלה מעלה בתורה ובעירה ונתגבר על כל הניסיון.